אז מה קורה חברים? כן, שוחו בסרטון חדש. היום אני מפרסם פה את ירין בתיקו שהוא זכה בהגרלה. היום, טוב, תרשמו לי לערוץ, תפעילו את עצמת הפעמון, ותנו לו בלייק. תראו איזה ערוץ שלו. כמו שאתם רואים כל סרטונים פה. ואני אעשה את ההגרלה כפולה ביום ראשון, אני אעשה את ההגרלה בשבת כאילו, ואני אעלה את זה ביום ראשון. יאללה, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, ותנו בלייק. נראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי.